אהלן, שלום למשפחתי היקרה, מה שלומכם? וואלה, טוב לראות אתכם. אז ככה, את רובכם כבר כמעט שנתיים לא ראיתי חוץ מכמה שבאו לבקר במהלך הטיול שלי, אז חשבתי אני אעשה לכם איזה סרט קצר שתראו איך אני חי. אז קודם כל אני מניח שאתם אומרים אלוהים ישמור מה זה הזקן הזה, ובטח סבתא בשלב זה או אחר כבר צעקה איזה כללה בספרדית. אז כן, אני צריך להיפטר מהזקן הזה. אגב, הוא כבר היה יותר ארוך גם בחורף, וזה לא שאני חושב שהוא אטרקטיבי או משהו, פשוט על הערים פה וכל מיני מקומות כאלה פאקינג קר, ויש הרבה יותר סיכוי שאני אתקל באיזה סופת שלגים מקלה פוטנציאלית, אז בינתיים הוא נשאר. אבל יש לי רק עוד טרק אחד רציני לעשות, ואז אני אפטר ממנו מבטיח. תהיו בטוחים שלפיג'י אני לא מגיע ככה. אז ככה, תכף אני אראה לכם את הבית שלי ואיך אני חי, שיש בו תכלס הכל חוץ ממקלחת ושירותים. אז מקלחת זה ממש לא בעיה, או שאני מוצא לי איזה מקום יפהפה שכזה לעשות טבילה, או שאני עושה מקלחת קרה על החוף איפשהו, או אם בדיוק חזרתי מאיזה טרק רציני ובא לי להתפנק על מקלחת כמו שצריך, אז זה גם לא בעיה, אני פשוט נכנס לאיזה קרוון פארק או בריכת שחייה או משהו, ובדרך כלל זה בין $3 ל$5, יש לי מקלחת תענוג. זה הבית שלי. בצורה הזאת גרתי גם 3 אנשים פעמיים, עם לירן ואילון, וגם 3 אנשים עם גרוסמן ורונית בזמנו, ועוד כל מיני בקטנות פה ושם רק עם עוד בן אדם אחד, וחודשיים שהייתי פה עם אמיליה, בחורה חמודה ארגנטינאית שטיילתי איתה איזה חודשיים. עכשיו, זה הקדימה של האוטו, הגה בצד ימין, ככה כבר אני כמעט שנתיים נוהג, גם באוסטרליה וגם בניו זילנד ככה נוהגים. זה קופסת קסמים מדהימה שקראנו לה הדיפיברולטור, או אחרי שראינו את הסרט הרובוטריקים 2 דיספטיקון. זה עושה לי חשמל מהמצית סיגריות, ואז אני יכול לטעון את המצלמה, את הפלאפון, את מה שבא לי תוך כדי נסיעה, ואני לא צריך חשמל משום מקום. זה הנעליים שלי שעברו 7 מדורי גיהנום, ורוב התכולה שלהם כבר זה איזוליר בנד חבלה ודבק מגע. זה המפות, התכנונים, העניינים, ספר של ניו זילנד שהבאתם לי ליום הולדת 24, ועוד איזה ספר של טרקים מומלצים שהוא גם על הכיפק, שעם זה בדרך כלל אני מתכנן את הטיול ולאן אני נוסע היום. זה המאחורה. כאן, בגלל שאני ישן לבד, זה די פשוט, יש לי אחלה של מזרון ואני לא צריך לסדר את זה יותר מדי. אבל כשהיינו 2 או 3 אנשים, אז מה שעושים, הדבר הזה מתקפל אחורה, פה ישנים 2 מאחורה, הכרית הזאת מתמקמת פה, כיסא הזה מתקפל, ואז מישהו ישן פה ועוד 2 מאחורה. זה קצת סובך לוגיסטית, אבל וואלה זה חוסך המון לחיות 3 אנשים באוטו אחד. והקטע הוא שצריך לשים את כל הציוד פה, לדאוג ששום דבר לא לוחץ על האור ברקס, כי אז זה יכול לגמור את המצבר בלילה. אם לוחצים על הברקס זה מדליק את האור מאחורה, ועוד יותר חשוב, שלא יקרה שמשהו מהאזור הזה ייפול על זה. פחד אלוהים להתעורר מזה באמצע הלילה, לוקח לך זמן להבין בכלל שזה יוצא מהאוטו שלך. אז ככה, מטבח. כאן, בלון גז, 2.5 קילו גז, ים גז, מספיק בשביל לחמם את אנטארקטיקה, מבשל פה. בדרך כלל בגלל שאני לבד עכשיו מספיק לי הסיר הזה, אז אני פשוט משאיר אותו מקדימה. כאן מלא תבלינים, שמנים ועניינים. זה סוג של פינת קפה מאולתרת כזאת, זה הפח. וכמו שאמרתי, בגלל שאני לבד, אז זה לא כזה בעיה, אני פשוט לוקח משהו, נניח פסטה או רוטב או כאלה דברים מפה, והולך ומבשל את זה שמה. אם אני פוגש עוד אנשים, אז נניח יש לי פה מחבת יותר גדולה, או ווק, או כלים, או כל מיני דברים שכאלה, באמת יש פה הכל ממש נוח, וזה כל האוכל עצמו. אגב, זה גם ממש נוח סתם לבשל איזה סטייק, זה אני גם עושה לא מעט אם אני חוזר מטרק ובא לי להתפנק על סטייק. פה יש ארגז בירות, התיק החום הקטן הזה, זה התיק של כל הדברים החשובים, היומן, דרכונים, המסמכים, הכרטיס טיסה לפיג'י, דברים שוואלה לא כדאי לאבד. אז אם אני יוצא לאיזה טיול קצר, משהו של פחות מיום, זאת אומרת, לוקח את זה איתי, קצת אוכל, אולי חטיפי אנרגיה, זורק פנימה את הפקל קפה ובקבוק מים, ווואלה תפדל, הכל טוב ויפה. זה בגדול איך אני חי, בהנחה שאני לא באיזה טרק. גם כאן, כל המסביב ביחסית נגיש. תיק לרחצה ובגדים, ושם יש עוד 2 כיסאות, ופה זה כל מיני בגדים טרמיים. מסודר בצורה שדי נוח להגיע לזה. יש לי פה גם אפילו צידנית, אבל אני משתמש בתכלס רק בתור ארגז.
כאן זה הסל כביסה, ומאחורה זה כל מיני דברים שאני לא צריך, לא משתמש בהם, ומשום מה עדיין לא זורק. זהו. בהנחה שאני כן יוצא לאיזה טרק, אז פה יש לי את הרשימה של מה לקחת, כדי שאני לא בטעות יצא ויגיד, כוס עמק, לא הבאתי מברשת שיניים, או יותר גרוע מזה, לא הבאתי את הבקבוק וויסקי. כאן זה התיק עצמו. בתיק יש את השקית הזאת, שק גופה שכזה, גובה 1.5 מטר, שוקל 200 גרם רק שקית. וזה הדבר היחיד שבאמת אטום למים בניו זילנד. בדיוק עכשיו האמת עשיתי טרק, למרות שלא ירדה עליי טיפת גשם, זה המקום ששבר את שיא העולם בגשמים לשנה, 10.5 מטר גשם בהר טרנקי. אגב, היה טרק מדהים. בלמעלה של התיק גם אני שם הכל רק בשקיות אטומות, ככה, כי באמת אין שום דבר אחר שאטום למים. כל השטויות האלה שעוטפים את התיק זה אולי עובד בארץ, זה לא עובד בניו זילנד. מניסיון גם שלי וגם של אחרים. ומה שאני עושה, אני פשוט מעביר את הדברים החשובים של התיק לפה. הדרכונים והעניינים וזה, לוקח את זה איתי. זהו בגדול. מה היה לי עם האוטו הזה? אז ככה, יותר קל להגיד מה לא היה לי, שזה בערך הגלגל הזה, לא החלפתי אותו. מה כן היה לי? נתחיל מהצד פה. בזמנו אילון עשה היכרות לחלק הזה של האוטו עם צל ההר, מה שכבצ'ט שלו קצת את כל הבפנים. לא חשבתי שזה בעיה, עד שבטסט אמרו לי שזה פגע בשלדה, למרות שזה נראה לי חרטה, אבל הם אומרים את זה ואין לך כל כך איך להתווכח, כי אז אתה לא עובר טסט. אז הייתי צריך פחחות, לא זוכר כבר כמה זה עלה לי, 200 ומשהו דולר נראה לי. ועוד משהו שלא קישרתי שזה בכלל, האור של האוטו פה היה נדלק לי בלי סיבה בפניות ימינה או כשהיה רוח. לקח לי זמן להבין שזה מזה שהדלת קצת נמחה והיא לא לחצה על זה כמו שצריך. אז אם זה רועד, כשזה לא נלחץ הוא חושב שהדלת פתוחה. אז עם חתיכת קרטון מארגז בירה וטיפה איזוליר חבלה שאיתו אפשר לתקן את כל בעיות העולם, הכל טוב ויפה. חוץ מזה, 3 גלגלים הייתי צריך להחליף, 2 ברקסים, הווישר, הפאקינג וישר לא מספיק טוב וצריך להחליף אותו, לא בטיחותי. לא שזה מנע ממנו להתפרק לי אחרי איזה חצי שנה, ואז קיבנתי לו איזה משהו עם גומיות לשיער כדי שלא יעוף לקיבינימט. חוץ מזה, החלון הימני שלי הפסיק להיסגר, אז הייתי צריך להחליף את כל המנוע שלו. הסטארטר החליט שהוא מפסיק להניע את האוטו, הפילטר דלק, הרצועה של המעברר, מיסב של האלטרנטור שעשה לי התקף לב כי חשבתי שכל המנוע הלך, זה עושה רעש מתוך המנוע. הייתי צריך לחזק את האגזוז, כי הוא עושה רעש מעצבן כזה, פעמיים עשיתי לו החלפת שמנים, ועוד כל מיני דברים קטנים כמו המראה הזאת שמדי פעם מתפרקת, שאפשר להניע את האוטו עם כל דבר בערך, כל דבר שאני אתקע למפתח של הסוויץ' ויסובב זה יניע, כולל סכין, כולל מה שאתם רוצים, ואפשר גם להוציא את המפתח תוך כדי נסיעה. זהו, עכשיו תראו משהו מצחיק. מראים מכסה מנוע. אתם מצפים לראות שם מנוע, נכון? אז לא, בואו תראו מה יש פה. וואלה, זה מה שיש מתחת למכסה מנוע. גלגל ספר, המנוע נמצא שם יותר עמוק בפנים, וכדי להגיע אליו מרימים את המושבים. זה קטע די מצחיק. אז פה יש לי רק את הרדיאטור, את המצבר, כבלים להניע, שמן ספר פה, וזהו בעיקרון. זה האוטו שלי וזה איך אני חי. תענוג, לא? תכלס. חוץ מזה, בערך עוד איזה כמה שבועות אני מקווה שאני אמכור אותו בלי בעיות. סך הכל משהו כמו $2,000 נזק תיקנתי בו, אבל בהתחשב בזה שנסעתי בו 20,000 קילומטר זה באמת לא כזה נוראי, וחוץ מזה זה אוטו שכבר עשה 250,000 קילומטר, אז תכלס, בסדר, אפשר לחיות עם זה. נראה כמה אני אקבל עליו כשאני אמכור אותו, וזה תכלס יחליט מה אני עושה הלאה, כמה כסף יש לי, מה בא לי, מה אני רוצה לעשות, לאן אני טס מפה. ובתשובה לשאלה, אם אתם בטח שואלים מתי אתה חוזר לארץ, לא יודע. עדיין אין לי כרטיס לארץ, אני יודע שב-15 לדצמבר אני טס לפיג'י, ואחרי 8 ימים, ב-23 לדצמבר טס לקליפורניה. חוץ מזה, וואלה, אינשאללה, אלוהים גדול. נראה מה אני אעשה. יאללה, סלמתק. טוב לראות אתכם, חבר'ה.